שלום וברכה, אני שמואל אבנרי, מנהל הארכיון והמחקר בבית ביאליק, והפעם בחרתי להקריא לכם את הדברים האחרונים שנאם ביאליק באוהל שם, הוא משכנו של עונג שבת, חודש לפני שהוא יצא להינתח בווינה, ניתוח שממנו הוא לא קם. העיתוי שבעוד 3 ימים ימלאו בדיוק 79 שנים למותו, הוא הנימוק שבגללו בחרתי דווקא את הטקסט הזה הפעם. עונג שבת הוא אחד מהמפעלים החשובים ביותר שיסד ביאליק, ואולי החשוב שבהם. ומכוח האנרציה החיובית, הוא המשיך לפעול אחריו 40 שנה. והמקום הזה שבו הוא בחר להשמיע את הדברים, שאולי בליבו הוא חשב שהם אחרונים, יש בו סמליות רבה. הדברים כפי שנראה, כמה שהם לא מנותקים מזמנם, הם עכשוויים כאילו נאמרו על הבעיות שלנו. ובלי יותר להרחיב בעניין, אתחיל לקרוא את הדברים עצמם. הנני יוצא חוצה לארץ מפאת מחלה, פותח ביאליק. הנני מרגיש כי גם תל אביב שלנו והיישוב בכלל חולים בשעה זו. סימני המחלה נתגלו בזמן האחרון, קודם כל, ביחס לאחינו פליטי החרב, האסון מגרמניה ומארצות אחרות. במקום לדאוג להם, להכין פינה וצל, קורה של דירה בכלל, ולו יהי בצריפים, ניצלנו את אסונם למען בצע כסף. מלחמת להשם בעמלק מדור דור, אשר קרחה בדרך. ואומות שלמות נפסלו לבוא בקהל על אשר לא קידמו אתכם בלחם ומים בדרך בצאתכם ממצרים. כיצד קיבלנו אנחנו את אחינו פליטי הקרב? העלינו שכר הדירות וגזלנו מהם את פרוטותיהם האחרונות. הסימן השני למחלה הוא הספסרות הבזויה האוכלת אותנו כאש, ברק השטן של הזהב סימא את עינינו. אנו מתפארים בגאות ופריחה במקום שיש רק מהומה ריקה של ספסרות. דונם אחד עובר 10 פעמים מיד ליד וכל פעם עולה מחירו, ואנו חושבים שזוהי עלייה וגאות. אין ערך לקרקע מלבד מה שהיא יכולה ליתן לבני אדם, למזונותיהם, בשעת חירום וסכנה. אנו עושים בקרקע מה שהספסרות בשעת המלחמה והמהפכות הייתה עושה בלחם. שק הקמח היה עובר 10 פעמים מיד ליד, ושהיה מגיע שוב ושוב לאותה היד, ומחורו היה עולה ומגיע לסכומים מבהילים. אבל סוף סוף לא היה זה אלא שק קמח, המיליונים המדומים התנדפו כאשן. סימן שלישי למחלתנו הוא הבריחה מן הכפר אל העיר. חסד גדול עשה לנו הגורל שנתברכנו בפועל העברי שיצא אל הכפר לחדש את יסודות חיינו, לקושרנו אל האדמה. והנה עכשיו, עם מהומת השקר של הגאות בעיר, עוזב הפועל העברי את הכפר, מפקיר את העמדות הלאומיות שלנו, ועובר לחיים הקלים שבעיר. ומכאן גם תקלה אחרת, סימן רביעי למחלה, למחלת השעה, העבודה הזרה, הכיבוש הגדול של 10 שנים, המבצר הלאומי הגדול, העבודה העברית,
הולך ונחרב לעינינו, ואין אנו שואלים את עצמנו, מה נעשה מחר ביום פקודה וסכנה, כשהפועלים נוחרים ימלאו את מושבותינו? מי יעמוד לנו? מי יגן עלינו ביום שרה ושואה? והנה הסימן העיקרי למחלת השעה, ההתפוררות הפנימית האיומה, ריבות המפלגות, שנאת אחים האוכלת בנו בכל פה, מעשי ההרס והחורבן הפנימי של המפלגות הקיצוניות, כפי שהם מתגלים מסביב למשפט הידוע של ארלוזרוף כמובן, שנרצח שנה קודם. חולה הוא היישוב וחולה תל אביב שלנו, ואני מברך אתכם ואותי שאזכה לראות בשובי אל הארץ סימנים של הבראה.